ראיינו פעם את הרב אורי זוהר, הוא היה אז בערך בן 70, ראיינו אותו ושאלו את הגיל שלו תוך כדי הראיון, והוא אמר שהוא בן 35, בלי להתבלבל. אמרו לו, מה זאת אומרת בן 35? הוא אמר שה-35 שנה לפני שהוא חזר בתשובה, אותם הוא לא מחשיב. זה, הוא נולד מחדש, הוא נולד לפני 35 שנה. את החיים שהיה לו כשהוא היה חי בחטא, את זה הוא לא מחשיב. היה שם באותו ריאיון יהודי בעל תשובה, זמר, כמדומני, בנאי קראו לו. והוא לא הסכים עם זה, הוא חלק עליו בכל תוקף. הוא אמר, אין דבר כזה למחוק עבר, אין דבר כזה להתנתק מה, מהעבר שלך. זה חיים שחיית, זה חלק ממך, אתה לא יכול להתנתק מזה. האמת היא שהגישה של הרב אורי זוהר מאוד מתאימה לדברי הרמב״ם. הרמב״ם אומר, שאחד מדרכי התשובה זה משנה שמו ואומר אני אחר ואיני אותו האיש. אבל בכל זאת צריך להבין, האם אפשר למחוק עבר? האם אדם יכול להתנתק מהעבר שלו? חז"ל אומרים, אנחנו נקרא שבת, שבת, שובה, שובה ישראל עד השם אלוקיך, כי חשלת בעווניך. הנביא קורא לעם ישראל לחזור בתשובה, אבל הוא צועק להם, ברגע שתחזרו בתשובה, כי חשלת בעווניך. העוונות שלכם יתבררו כשגגות. זה התברר ככישלון, ומכאן מוצאים חז"ל פנינה, מכאן שזדונות נפחות לשגגות. אבל הגמרא מסיקה שכל זה בתשובה מהירה, אבל בתשובה מאהבה, זדונות נפחות לזכויות. זה שזדונות נפחות לשגגות זה מובן. כשאדם חוזר בתשובה הוא מגלה את הפנימיות שלו, שהוא עצמו באמת לא היה רוצה לחטוא, זה רק רוח שטות שנתפסה בו, וממילא הכל מתברר כשוגג, הכל מתברר כטעות. אבל איך זדונות נהפכות לזכויות בתשובה מאהבה? איך יכול המינוס להפוך לפלוס? שמעתי פעם ביאור נפלא, שכשאדם, שכשאדם חוזר בתשובה מאהבה, מה גרם לו? מה דחף אותו להידבק בבורא? זה דווקא העבירה, הריקנות, שהעבירה מילתה אותו. זה מה שדחף אותו להידבק בבורא. ממילא, אותו זדון, אותו, אותה עבירה ש, שמילתה אותו בריקנות, היא זאת שדחפה אותו להידבק בבורא. אותו זדון הופך לזכות. יש גמרא במסכת ברכות. הגמרא מספרת שהתלמידים של רב, אחרי שרב נפטר, חזרו מהלוויה והתיישבו לאכול על, על, על שפת הנהר. ותוך כדי האוכל עלה שם דיון בהלכות זימון, בהלכות ברכת המזון. והם לא ידעו מה לענות. קם רבדה בר אבה, כולם היו עם מילים קרועים, קראו קריאה על רבם המובהק. קם רבדה בר סובב את הגלימה שלו. וקרא קריאה נוספת. ואז הוא אמר, רב נפטר, ועוד לא למדנו הלכות ברכת המזון. מה זאת הקריאה הנוספת שקרא רב עדה בר אהבה? יש לפעמים שאנחנו חיים עם אדם קרוב, וזה נראה לנו פשוט, נראה לנו רגיל, אנחנו לא מעריכים את זה מספיק. אבל דווקא אחרי שאותו אדם נפטר, אותו אדם מתרחק מאיתנו, אנחנו מרגישים את החיסרון שלו, ואם יראו לנו את אותו קרוב עכשיו, אנחנו נרוץ אליו בכזה חשק, בכזו התלהבות, כמו שלא רצנו אליו כל החיים. דווקא החיסרון של אותו אדם, הוא זה מה שגורם לריצה, לדבקות, לחשק העצום לפגוש אותו שוב. יש לבעל תשובה, תנועה, שאין אותה לצדיק. הבעל התשובה נמצא במקום שצדיק לא עומד, ולכן חז"ל אומרים, בעלי תשובה עומדים מקום, אין צדיקים עומדים במקום שבעלי תשובה עומדים. לא הכוונה היא שבעל תשובה הוא יותר גדול מצדיק, אלא הוא נמצא במקום שהצדיק לא היה בו. לבעל תשובה הוא הרגיש את הריקנות, את הניתוק מהקדוש ברוך הוא. ממילא אותו ניתוק היום מחבר אותו בכפל כפליים לקדוש ברוך הוא. אותו ניתוק, אותו ריקנות, היום בעצם משמש כקרש קפיצה להידבק בבורא. 아, החטא לא נעלם, החטא משנה תפקיד. עד עכשיו הוא היה לרועץ, אבל היום הוא משמש ככלי להתחבר לקדוש ברוך הוא. ויש עוד נקודה אחת. כשאדם עובר עבירה, כשאדם עובר עבירה, החיים בתוך עבירה מגלים בתוך הנפש כוחות שבחיים שעל פי תורה ומצוות קשה מאוד להגיע לכוחות האלה. אנחנו רואים אצל בעלי תשובה שמגלים בעצמם כוחות תמירים. זה בגלל שהם חיו בצורה של שחרור, בצורה של עבירה. זאת אומרת, העבירה לפעמים היא כלי לגלות בנפש את הכוחות שלך. והיום כשבן אדם חוזר בתשובה, הוא לוקח את אותם כוחות ומעלה אותם לקדושה. זה הכוונה בחז"ל שזדונות הופכות לזכויות. כי בעצם הכלי של העבירה היום משמש לקדושה. וזה מה שמסיים הנביא, קחו עמכם דברים ושובו אל השם. קחו איתכם את אותם דברים, את אותם פעולות שעשיתם באווירה, שהקדוש ברוך הוא מחיה אותם, כמו שכתוב בתומר דבורה, דברים, הקדוש ברוך הוא מחיה אותם, זה דיבור של השם, ושובו אל השם, עכשיו תיקחו את זה לקדושה. וזה מה שאמרנו בשיעור הקודם, שהקדוש ברוך הוא אוהב כלים שבורים, כי בכלים השבורים, יש קידוש השם של שלמות, שגם הווירה זוכה לקדש את שמו יתברך. הקדוש ברוך הוא נתן לנו בידיים כלי עצום, כלי של תשובה. היה תלמיד של הגאון מווילנה, שהוא למד בספר ראשית חוכמה את שער הגהנום, והוא נחלש מזה ונפל מזה לחולי, וממש נטה למות. סיפרו את זה לגאון, הגאון הגיע אליו. ואמר לו, כל מה שכתוב בספר ראשית חוכמה, הכל אמת לאמיתה. רק צריך לדעת דבר אחד, שבערעור תשובה אחד, אתה יכול לצאת מזה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תשובה, אפשר לערער תשובה, אפשר לעשות שינויים. זה הזמן, קחו עמכם דברים, ושובו אל השם. כתיבה וחתימה טובה לכולם.